היי בנות, אני הולכת להשתמש בצבעים האלו שהם מדהימים. זה חלק מהקולקציה החדשה שהזמנתי. הצבע הזה הוא סוג של סגול ניוד. הוא נקרא Come On, Come All, פשוט צבע יפה. הצבע הזה, תראו איזה מהמם, נקרא דיסקו, וזה הסילבר מטאליק, וזה הפרפל ריין, שזה סגול פשוט מהמם, או אפילו טיפה יותר חורפי. אני הולכת לעבוד עם הצבעים האלו על הלקוחה. אז יאללה, בואו נתחיל.